אחרי שגולדה מאיר ב-69 הכריזה שצריכים להקים יישובים בחבל קטיף, ואחריה בא רבין, זכרונו לברכה, וגם הוא אמר שחבל עזה זה חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. לשם זה, לשם כך באנו לשם. שעקת לאט ושתי עיניה עייפות, לגש די מלאה אבל רגליה די יפות. בניגוד לדימוי, ההתיישבות בגוש קטיף היא התיישבות קלאסית של הציונות הדתית, היא עוד טרום גוש אמונים וטרום ההתיישבות של גוש אמונים, אנשים רוצים לשכוח את זה. זה ההתיישבות המפאיניקית, המפדלניקית הקלאסית של מושבי עולים של הסביבה. הם הראשונים המקימים כאן באזור זה את ביתכם, ושם קראתם לו נצר חזני. אתם מתיישבים במקום שיהיה חלק בלתי נפרד של מדינת ישראל. הלוואי והיינו אנשי חברון ואנשי גוש עציון שבאו או הנהר הגבעות. הלוואי והייתי כזאת שאני הולכת ובכוח הולכת וכובשת, אבל ממש לא. איכות החיים בחבל קטיף, ילדים מחייכים ומתחנכים, מורים מתחנכים בחבל קטיף. ואנחנו הגענו לגוש בגלל תחסומת בטלוויזיה, אני כל הזמן אומרת את זה. הבטחנו בחבל קטיף. נחזור לבחירות 2003, ועוד לפני זה לקמפיין הבחירות. אני מתחייב כפטריוט ישראלי לפנות את ההתנחלויות מעזה ואת המבודדות ביהודה ושומרון. תראה, אני כמו רבים אחרים האמנתי שאין לנו מה לחפש ברצועת עזה, ולכן יצאתי בעצם בתוכנית שקרה עזה תחילה, יוצאים מעזה, עזה שלכם, תנהלו אותה, לנו אין מה לחפש שם. כל מי שמודיע, בכלל, לפני שהוא נכנס למסע ומתן, על הוויתורים שעומד לעשות, מראה לטירונות מוחלטת. אני אנהל מסע ומתן. אני אנהל את המסע ומתן. הפריחו הרבה מאוד תיאוריות איך אריק שרון הלך למהלך הזה, הלך להתנתקות. שעמרם מצנע, אלא תוכנית אגב יותר מתונה מזו, אריק שרון כמעט בז לו, אז מה קרה בכמה חודשים? תראה, עדיין לא נוצר ההקשר המדיני, הביטחוני, שחייב את המחשבה הזאת. הגיע הרגע. בחירות 2003, נדגם ערוץ 2. למרות הכל ואחרי הכל, שוב שרון, הליכוד. עם 32 מנדטים. אריק שרון רצה שנצטרף לממשלה, הציע לי את חצי העולם ובני זוגו, ואני אמרתי, אריק, תראה, למרות שאמרתי לפני הבחירות שלא נצטרף, אני מוכן לדון, אבל אני רוצה לדעת שאתה באמת מתכוון ברצינות להתחיל ולהיפרד מהפלסטינים, על ידי פינוי יישובים. ואז קיבלתי כמובן את האמירה הזו שדין נצרים כדין תל אביב. כשאני אומר שאריק שרון הייתה לו דעה הפוכה, אני יודע, כי אני ראיתי פתק בכתב ידו של אריק שרון, שבו הוא מסביר שאם תהיה יציאה מעזה, מה היו הנזקים הביטחוניים שלה. אם אני מבקש לך לקח אותי לדיבור הראשון, שבו נזרע הזרע שהלך אחר כך והתפתח לתוכנית ההתנתקות, לאן תחזיר אותי? אני יכול לנסות לייחד את פרק הזמן הזה, נאמר, לסתיו 2003. בשיחה לא פשוטה, מאוד לא פשוטה, שהייתה לי עם הגברת רייס. באותה תקופה, היועצת לביטחון לאומי, שהיא אמרה שהמבוי הסתום שנוצר, עלול לסכן את מה שבעיניה ובעינינו נתפס כהישג המדיני אולי החשוב ביותר ב-20 השנה האחרונות, וזו מפת הדרכים. והיא המליצה על מהלך that will rock the boat. אז עלתה האפשרות, או עלה הרעיון, של נסיגה מעזה. מי העלה אותו? אני העליתי את זה, באוזני ראש הממשלה. ערב טוב. אנו רוצים להתקדם במהירות ביישום מפת הדרכים לקראת שקט ושלום אמיתי.
אנו מקווים שהרשות הפלסטינית תבצע את חלקה. אבל אם גם בעוד מספר חודשים ימשיכו הפלסטינים לא לבצע את חלקם במפת הדרכים, אז תיזום ישראל מהלך ביטחוני חד-צדדי של התנתקות מהפלסטינים. אני בטוח שמאוחדים בכוח האמונה נוכל להצליח בכל דרך שנבחר. תודה רבה וחג חנוכה שמח. בכנס הרצליה גיליתי שיש מושב על ההתנתקות. דיבר שם סגן ראש המל"ל והסביר את הנימוקים, ודיבר שם עורך דין וייסגלס, ושאלתי למה אף אחד לא מדבר נגד ההתנתקות, וגמגמו, ואז עוזי ירד, אמר לי, אתה יודע מה, אתה תשאל שאלה מהקהל. הרי יעקב עמידרור, בבקשה. אמרתי לו, בסדר, וברגע שנאמר שמי, עליתי לבמה. טוב, אני אפתח בזה שאני לא אעמוד בלוח הזמנים, כי אחרי השבחים ששמענו לתוכנית, אני חושב שבשביל הדיון, לא בשביל שום דבר אחר כמובן, בשביל הדיון צריך להיות מעט הוגן, ולאפשר לאלה שחושבים שמדובר בתוכנית רעה למדינת ישראל, לומר את דברם. אריק היה קיסר. הוא מעולם לא הסביר ונימק, למה הוא עושה את זה? הוא אמר, אני עושה את זה ככה, מעט מאוד בדיבור הסברי על המהלכים שלו, ואמר, זה בגלל שאני החלטתי ואני יודע מה טוב למדינת ישראל. התהליך של קבלת ההחלטות על ההתנתקות, אני לא יודע כיצד נעשה, הוא ודאי לא נעשה במוסדות הראויים, ושרון גם לא היה מוכן להעלות אותו לדיון בשום פורום שהוא היה פורום רשמי ככל שאני יודע. אני חוזר ואומר, את תוכנית ההינתקות, את הרעיון ההינתקות, הרעיון לצאת מעזה, שניתן למצות בארבע מילים, זה לא תוכנית. אני העליתי באוזני ראש הממשלה, אני אמרתי את זה מכתחילה. אבל רעיון כזה, מתרגמים אותו אחר כך, כן? לאין ספור הערכות מצב ותרשימים ותוכניות מבצעיות ולוחות זמנים ושלבים. את זה לא אני עשיתי. זה הסמר איילנד. אז פתיחת הדיון הייתה של שרון שאמר את הדבר הבא. ההחלטה לבצע את המהלך הזה שיציאה מעזה התקבלה. היא לא נושא לדיון, לא פותח את השאלה אם זה טוב או לא טוב, אם זה רע או לא רע, אם זה מסוכן או לא מסוכן. אנחנו קיבלנו את ההחלטה ועכשיו אנחנו עוסקים לא בשאלה של המה, אלא בשאלה של האיך. אני רוצה להאמין שזה חוסר ניסיונו של מר וייסגלס, כי אם זה לא חוסר ניסיון, אלא הוא חוזר על אמונות ששמענו אותם בשנים קודמות, זה חמור ביותר. כי הרי הבטיחו לנו את אותם הבטחות, ואף אחד לא עמד בהם, ואנחנו הולכים לעזוב את עזה לפני שפגעו בטרוריסט הראשון. הערכה של הגורמים הבכירים בנושאי התפקידים, שר הביטחון, ראש הממשלה, הרמטכ"ל, ראש השב"כ, ראש אמ"ן, הערכה הייתה שהמצב לא יהיה יותר רע, ויש סיכוי לא רע שהמצב יהיה יותר טוב. אנשים הלכו פה לאירוע שבו היה ברור, לפחות לי, ואני חושב שלכל איש מקצוע רציני, שזה הולכת להיות קטסטרופה, והם הלכו לזה בעיניים פקוחות. למה? צריך לשאול אותם. אין לי הסבר. אם תראה לי, או אם תשכנע אותי, שהחמאס השתלט על עזה עקב ההינתקות, אז יש טעם בכל הדיון הזה. הלו, בניגוד לכל מה שאומרים, הצבא פונה מעזה ב-94. צהל יצא במסגרת אוסלו מהרצועה. הוא הקיף את הרצועה מחוצה לה, והיה בכוחות מאוד מוגבלים סביב היישובים. השטות שכולם נחזים בה, זאת המחשבה שאם הוצאנו את אותם כוחות מוגבלים שיש סביב היישובים, התאפשר לחמאס להשתלט על עזה. יתרה מזו, הגב הנפשך מה היה קורה אם עזה נמצאת תחת שלטון חמאס כפי שהיום, ובתוכה 7,000 יושבים ישראלים. לא בעייתית הסיטואציה הזאת, שבעצם אין איפכה מסתבר, כי כולם, כל אחד מהפוזיציה שלו, זורמים אל אותו מקום? היא בהחלט בעייתית. היא בהחלט בעייתית. כמעט בא לי להשתמש במילה הקונספציה. יכול להיות. יכול בהחלט להיות. כי לא היה מי שלא היו כאלה באמת, כתוצאה מהמצב הפוליטי, לא היו כאלה שהתגרו את המציגים ושאלו את השאלות הקשות, וכאשר נשאלו השאלות הקשות וניתנו התשובות שהם בעצם יהיה בסדר, כאילו יהיה בסדר, אז היה לנו נוח לקבל את התשובות האלה. אני חושב, כן, תמשיך לספור את הדקות, כעורך דין אתה רגיל לקחת כסף תמורת הדקות האלה, אני מדבר בחינם. אני אמרתי לו,
יש איש אחד שאני מבקש ממך להתרחק ממנו. אבל אני אומר לך בצורה גלויה. אמרתי לו, דוב וייזלס משפיע עליך לא טוב. ואני מבקש ממך, למרות שהוא עורך דין, אני מבקש ממך, אריק, אל תלך לאיש הזה. זו הייתה תחושה שלי לאורך כל השנים, שדוב וייזלס משחית אותו. מי שמכיר את אריק שרון יודע שתמיד השיקול העליון בכל ההתנהלות שלו היה השיקול המעשי. צוות משותף של הפרקליטות והמשטרה העוסק בפרשת האי היווני מגבש החלטה להעמיד לדין את הקבלן דוד אפל באשמת מתן שוחד למשפחת שרון. השיטה במשך שנים קיבל שרון בין במישרין ובין באמצעות בנו גלעד שוחד מהקבלן דוד אפל בתמורה לקידום עסקיו הפרטיים. את החקירה הזאת, אני הטלתי אז על מירי גולן, ראש יחה, גם בגלל המיומנות וגם בגלל שמי שהיה ביחבל אז באותה עת לא בדיוק סס לעסוק בזה, אני מודה. תנינו. מה זאת אומרת? לא בדיוק... תנינו לא רוצה לחקור את התיק הזה? לא התלהב במיוחד. חוסר התלהבות מקצועית? היה צריך לשבת לו על הראש כדי לקדם את החקירה. אתה תראה את זה גם בתקשורת. מפקד היחידה שחקרה את התיק, תת ניצב יוחנן דנינו, אמר כי בתיק הזה יש הרבה כתמים שחורים, אבל הם לא יוצרים תמונה שלמה שקושרת את שרון באופן רציף והגיוני לקבלת השוחד. באופן קבוע, תמיד היה מטופטף החוצה שאין שם כלום בחומר, מהכיוון של יחבל. אדוני היושב ראש, חברי הכנסת, זו שעת גורל לישראל. על הפרק הכרעה קשה שמעטות כמוה, שמידת חשיבותה לעתיד מדינתנו באזור הזה זהה למידת הקושי, המכאוב והמחלוקת שהיא מעוררת בקרבנו. האמירה הזו שלו על תוכנית ההתנתקות, אגב, איפה היא תופסת אותך? הייתי בביקור אצל מירי גולן, וכששמענו את זה, בכל זאת, זה היה משהו מאוד גרנדיוזי. זה היה לפני הגיבוש לקראת טיוטת כתב אישום. אמרתי לה, תקשיבי, מירי גולן, אמיתי, יזכרו את החקירה הזאת לטוב או לרע סביב הסוגיה הזאת של ההתנתקות. אני מאחל לראש הממשלה שיצא מכל התסבוכת הזאת, הכי טוב שרק אפשר הוא בניו, אבל מהשרים אני דורש לפקוח היטב עיניים ולהיזהר לא לאשר שום תהליכים מדיניים שיש בהם סכנה והם בלתי הפיכים. איך צבי הנדל קרא לזה אז? כעומק החקירות, עומק הנסיגות. אף אחד לא יחקור אותו על שום דבר, לא על האי היווני ולא על שום דבר אחר, אם הוא יעשה מהלך שמאלני מובהק. ראית את זה בצורה מאוד מאוד ברורה, שהיחס אל אריק שרון בתקשורת היה אחר. שאלו אותנו את כל השאלות, שאלו את ראש הממשלה את כל השאלות. מי יפנה? האם זה יהיה שוטרים או חיילים? כמה כסף תקבל כל משפחה? אבל שאלה אחת לא נשאלה, אף אחד באמת, אני לא מצליחה להיזכר באף עיתונאי שהיה מספיק הגון כדי לשאול למה. התקשורת התנהגה כאילו אחד הכתבים כתב, שהתנהגה כמי שתפסה כיסא ליד שולחן הממשלה. היו, נקרא לזה, אנשים שניזונו ממעגל פורום החווה של שרון. אנשים, אני מדבר על עיתונאים. איך קרא לזה אמנון אברמוביץ'? זה יתרג את האיש. איך אמרו? מי שהוא לא מצליח לאלף אותו, הוא מחסל אותו. אז אריק שרון הצליח לאלף עיתונאים, תמיד היו לו עיתונאים שלו. אני לא חושב שמישהו ש... מנהיג בשדר רועל שלו, יזם עכשיו התנתקות ויזם מהלך שהוא ברור לו שעם זה הוא נכנס לדפי ההיסטוריה, סביב חקירה משרתית כזו או אחרת. בהתחלה הלכנו למהלכים פוליטיים, כלומר המחשבה הייתה שניתן ליצור מצב בכנסת או בממשלה, שהממשלה תתפרק. הייתה שאננות. כלומר, הייתה הרגשה שזה לא סיפור ממש רציני עוד בשלב הזה. כי ההתנתקות הזאת תחזק את ישראל,
באחיזתה... חבר הכנסת איתם, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. חבר הכנסת אורי אריאל, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. חבר הכנסת אורי אריאל, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. אתם, אני יודע לספור, ואני אספור כמי שאני רוצה. חבר הכנסת אריאל, אני קורא לך לסדר פעם שנייה. חבר הכנסת אפי איתם. חבר הכנסת איתם, נא להוציא אותו, נא לצאת מהאולם, בבקשה. חבר הכנסת איתם, נא להוציא אותו. חבר הכנסת הנדל, אני קורא לך לסדר פעם שלישית, נא להוציא את חבר הכנסת הנדל. חבר הכנסת אריאל, הוציא אותו, בבקשה. אבא, עליו השלום, חשב... שהנציגים של הציבור הדתי-לאומי בכנסת, נציגי הליכוד, היו יכולים ללחם באריק שרון ולא נלחמו כמו שצריך. אתה תולה תקוות, מנסה לחיות באווירה שזה לא ממש מאיים. צריך לזכור גם כשהוא אומר את זה, כל הימין המפלגתי איתו בקואליציה. כולל צבי הנדל, כולל הרב בני אלון, כלומר, אנשים שיכולת לסמוך עליהם. היה שלב שבו אריאל שרון אמר, אני שומע את קולות הביקורת, גם בתוך הליכוד, גם בעם בכלל. אני הולך למשאל מתפקדי הליכוד, ומה שמתפקדי הליכוד יגידו זה מה שאני אעשה. ראש הממשלה התבקש להביא לאישור מתפקדי הליכוד את תוכנית ההתנתקות, אבל כולם מרגישים שבמרכז עומדת עכשיו הפרשה המשפטית. באו מתפקדי הליכוד, אמרו לה, אנחנו לא רוצים את ההתנתקות. הוא זרק אותם הצידה, צפצף עליהם, צפצף על ההבטחות של עצמו, צפצף על הדמוקרטיה, לפחות בתוך המפלגה, והמשיך הלאה כשהתקשורת לא צפצפה. אנחנו נוראים לעיתונות, אבל העיתונות, אם אתה רוצה, יכול להיות שישנה על המשמרת. גם השמאל, יותר או פחות קשיח, התרכך מול שרון המתמרכז. ב-29 במרץ הייתה הצבעה בכנסת על חוק משאל עם. מועצת יש"ע הפעילה מאמצים מאוד גדולים כדי לגרום לחברי הכנסת להצביע בעד. ויום למחרת, ב-30 במרץ, הייתה הצבעה על התקציב. אלה היו שתי נקודות זמן שאליהם נסענו את העיניים, שאולי נצליח באמצעים הפוליטיים להפסיק את הרכבת שדוהרת. האמנו כל הזמן שיש בתוך השרים של נתניהו מספיק אנשים שהם ממש תומכים שלנו. הם המורדים בתוך הליכוד, כלומר, הייתה חבורה אידיאולוגית מאוד חזקה. נמנעים 7, נגד 45, בעד 67. הכנסת הכריעה ברוב קולותיה, וההחלטה מחייבת את כולם. אני זוכרת עצמי מתיישבת במאהל, ובפעם הראשונה, אחרי 3 חודשים שאני לא ישנה ולא אוכלת בתוך המאבק הזה, אני ממש מבינה שזה הולך לקרות. היום בשעה 3 הניחה פרקליטת המדינה מעטפה סגורה על שולחנו של מני מזוז, איחלה לו חג שמח ונסעה לחול, כשהיא משאירה מאחור יועץ משפטי לממשלה טרי, שצריך להתמודד לבדו עם חבית חומר נפץ שגלגלה לפתחו. כמה אתה משוכנע כשאתה מסיים את החקירה הזו שיש לך ביד חומר מבוסס להגיש נגדו כתב אישום על שוחד? אני חושב שהיה שם תשתית מספקת לקבל החלטה על כתב אישום. בסופו של יום בכירי הפרקליטות, גם הגברת עדנה ארבל וגם הגברת נאוה בן אור, חשבו שישנה תשתית ראייתית מספקת להעמיד לדין את מר אריאל שרון להגיש נגדו כתב אישום. מזמן לא הייתה כזאת תמימות דעים בתיק של איש ציבור, אומרים לנו היום בכירים בצוות הפרקליטות. איננו רואים איך מישהו, והכוונה למזוז, מצליח להפיל את התיק. בקו התפר של הסיומת כבר, של הפרשה, נתבקש דנינו לתת סקירה על התיק, והוא פתח במשפט מדהים, שפה פעם ראשונה שמענו כולנו שהוא חושב שאין ראיות בתיק. אני מזכיר את זה, כי לימים מזוז, הוא נשען על ההמלצה של דנינו אז. מי שציפה לדברים קשים נגד התנהלותו של ראש הממשלה אריאל שרון בפרשת האי היווני התבדה היום לחלוטין. מני מזוז מפריך את כל החשדות שהועלו נגד שרון, ולמעשה מכשיר את עסקת המיליארדים של אפל וקובע. העסקתו של גלעד שרון הייתה תקינה, ובטח שלא פיקטיבית. מזוז חיפש את השוטר שיגיד לו שאפשר לסגור? נכון.
אני לא יודע לבוא ולהגיד שהיה פה איזשהו משהו קונספירטיבי, נסתר. אני כן יכול לבוא ולומר שהיה פה משהו מאוד מאוד לא רואי מבחינת התביעה הכללית, משהו שקשור, שנראה כמו רפיסות, כמו חוסר הבנה של בין עיקר לטפל מבחינת מישהו שאמון על אכיפת החוק. החלטה, כשאתה בוחן אותה בעיניים משפטיות נטו, אתה לא יכול להבין למה לא הוגשת בשום. אי אפשר להבין. וחלק מהאבסורד המוטרף הזה, שבסופו של יום אריאל שרון לא הועמד לדין על קבלת שוחד, אבל דוד אפל הועמד לדין על מתן שוחד, וריצה עד לא מזמן 3.5 שנים בכלא, שוב, החלטה לא רציונלית. וכשאתה מסתכל על כל הסלט הזה, אתה רואה משפט, אתה רואה מהלך משפטי תמוע, אתה רואה מהלך מדיני תמוע, אז זה בהחלט יוצר תחושה מאוד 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 לא נוחה, באנדרסטייטמנט אני אומר את זה. אתה ניהלת הרבה חקירות בעניין הזה של אריק שרון. אריק שרון היה איש שנגוע בשחיתות? כן. תראה, אני לא צריך להגיב על כל אמרה לא ראויה של כל... תראה, הדברים הם מספיק רציניים ומספיק... השניות במחלוקת בנושא ההתנתקות היא שם, כן? וגם אם תגיד לי שההתנתקות לא באה בגלל החקירות... לא, היא לא באה בגלל החקירות. כי יש לסגור את התיק נגד אריאל שרון וגלעד שרון בשל היעדר ראיות מספיקות להעמדתם לדין. כאשר היועץ המשפטי לממשלה החליט לסגור את התיק, אז מי הלך אז לבגץ? אתה הלכת. מישהו אחר הלך? אני הלכתי. ולא פה אחד, ברוב דעות, השופטים שלחו אותנו הביתה, אבל לו זה היה תלוי בי, אז שרון היה יושב בבית הסוהר. מעמידים את המערכת השיפוטית שבה היא יכולה לשנות את צו רצונו של הבוחר. לאור ההתקפות האלה, פעמים רבות היא נסוגה לאחור. ואני אומר את זה כי יכול להיות שאותם אנשים שתוקפים את המערכת המשפטית צריכים לחשוב פעמיים האם בסופו של יום בית המשפט הגבוה לצדק, כן, לו היה מחליט להתערב באותה החלטה בלתי סבירה בצורה קיצונית של היועץ המשפטי לממשלה, דאז מר מני מזוז, אולי ההתנתקות לא הייתה מתרחשת. בוזגלו התפגר מזמן המבחן הזה. פה רק ליווינו אותו, איך אומרים, ללוויה.